מדיטציה לשלווה והרגעה, ברוכים הבאים. לתשומת לבכם, כאשר אנחנו אומרים לעשות קולות ואתם נמצאים במקלט, שימו לב לשמור על כל אלה שלידכם, ואפשר פשוט לנשום במקום להשמיע קול. נכוון לשים את הרגליים על האדמה, את הידיים אל הלב, ולנשום 3 נשימות עמוקות אל תוך הלב. שאיפה ונשיפה, שאיפה ונשיפה, שאיפה ונשיפה. עם כל שאיפה אנחנו נותנים אנרגיה לגוף, ועם כל נשיפה אנחנו משחררים עוד ועוד מתח ודאגה וחרדה וכאב. אנחנו מקפידים שהשאיפה תהיה קצרה יותר מהנשיפה. אנחנו לוקחים אוויר, עוצרים טיפה ונושפים ארוך ארוך ארוך. ושוב שאיפה, 2, 3, 4, עצירה, 2, 3, 4, נשיפה, 2, 3, 4, 5, 6, פנימה, 2, 3, 4, עצור, 2, 3, 4, שחררי, 2, 3, 4, 5. לאט לאט המבט הולך פנימה. אנחנו נדמה לעצמנו שאנחנו נמצאים על שפת הים ומביטים בגלים. גל בא וגל הולך, גל בא וגל הולך, גל בא וגל הולך. ולרגע אחד של קסם נדמיין שהמחשבות שלנו הן הגלים. ונתבונן במחשבות שלנו רגע, ונראה מחשבה באה, מחשבה הולכת, מחשבה באה, מחשבה הולכת. מחשבה באה ומחשבה הולכת. כל מחשבה שתבוא, גם אם הם פחדים או כעסים או כאבים או חרדות, ניתן לה לבוא. ניתן לה לבוא, נחבק אותה, וניתן לה גם ללכת. השיעור שלנו היום זה לקבל את כל המחשבות שבאות אלינו, גם אם הן מפחידות, גם אם הן כואבות, גם אם הן קשות. אנחנו נותנים להן לבוא, ויחד עם זה נותנים להן ללכת. באות ומשתחררות, באות ומשתחררות, באות ומשתחררות. ועכשיו לרגע אחד נתרכז בקצה האף שלנו. ונרגיש איך אנחנו שואפים אוויר ונושפים. שואפים ונושפים. אוויר קר נכנס, אוויר חם יוצא. זה תמיד חם יותר מאשר זה שנכנס. לאט לאט אני נכנס פנימה, משחרר רגע את כל מה שקורה בחוץ. אני נכנסת פנימה, משחררת את כל מה שקורה בחוץ. ומרפה את הגוף עוד, ועוד, ועוד. ונחזור לנשימות שלנו. פנימה, 2, 3, 4. יצרי, 2, 3, 4.
שחררי, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, פנימה, 2, 3, 4, עצור, 2, 3, 4, שחרר, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ולאט לאט נתחיל להתבונן במה שאנחנו מרגישים כאן ועכשיו, במקום שאנחנו נמצאות. נשים לב לקולות שאני שומעת או שומע, גם אם אלה קולות מפחידים, ניתן להם לבוא ולהתבונן בהם. נדע שאנחנו יוצרים מרחק בינינו לבין הגלים, בינינו לבין המחשבות. ולאט לאט מחשבות ישחררו את אחיזתן. אז מה הקולות שאני שומעת, מה הקולות שאני שומע? נתבונן בהם ונדע שאנחנו לאט לאט יוצרים מרחק בינינו לבין הקולות. מרחק של שלווה ושקט, מרחק של כמו תהום בינינו לבין כל מה שקורה שם. ונמשיך, נריח. מה הריח שאנחנו מרגישים עכשיו או מרגישות עכשיו? זה רק ריח, נתבונן בו וניתן לו להיות. עכשיו לאט לאט נתבונן במרקם ובתחושה של מה שאנחנו נוגעים בו. עם הידיים שלי על הלב, מה אני מרגישה כשהידיים שלי נוגעות בחולצה שלי. אם המרפקים שלי נמצאים על משרדי הכיסא, מה אני מרגיש ומרגישה במרפקים. אם הגב שלי נשען על משענת כלשהי, מה אני מרגישה או מרגיש במשענת. אני יושב על משהו, יושבת על משהו. מה אני מרגיש כשאני יושב על כיסא? איפה המגע בגוף שלי נמצא? אני שם את כפות הרגליים שלי על האדמה. מה אני מרגיש בכפות הרגליים שלי? אני חוזר להתבונן באוויר, פנימה והחוצה. פנימה והחוצה. פנימה והחוצה. לאט לאט אני מרגיש שאני לוקח אוויר פנימה, וכשאני נושף אותו, הגוף נעשה יותר ויותר ויותר אפוי. ככל שהנשיפה ארוכה יותר, אני מאותת לעצב הווגוס שלי, להרפות את הגוף עוד ועוד ועוד ועוד. לאט לאט אני מתבונן בגוף שלי, ואני מזהה נקודה שיש בה מתח. אני שואף את המתח פנימה. עוצר את הנשימה קצת, ונותן לגוף לשחרר אותו לגמרי החוצה. אני שואף, עוצר קצת את הנשימה, משחרר עוד ועוד ועוד ועוד. עכשיו לאט לאט נשים את הידיים על הבטן התחתונה שלנו. ניקח אוויר ונשמיע קול. אם אנחנו בממ"ד, נעשה את זה רק עם נשיפה בלי קול, כאשר יש אחרים איתנו. אם אנחנו בממ"ד עם אנשים שאנחנו מרגישים נוח איתם, אפשר להשמיע קול. אני לוקח אוויר אל תוך הבטן, מנפח את הבטן, כמו בטן של בודה, שואף אוויר לבטן התחתונה, ומשמיע קול, ואנחנו נשמיע 7 נשימות, 7 פעמים את הקולות הללו.
שוב. הפעם האחרונה להיום. ולאט לאט נתחיל את הדרך פנימה. אנחנו מרגישות ומרגישים את הרפיון בגוף, את השחרור, את השקט. כל מה שבחוץ נשאר בחוץ, ואנחנו בשקט שבעין הסערה. ונדמיין לעצמנו את התמונה הטובה ביותר שאנחנו מדמיינים עכשיו של גן העדן שלנו. מקום שקט ושלב, מקום בו הכל בסדר. מקום בו כל המחשבות שלא צריך אותן נשארות בחוץ, וכל הקולות שמכאיבים נשארים בחוץ. ולאט לאט נרגיש שאנחנו מתחילים לשקוע יותר ויותר, יותר ויותר אל תוך הכיסא. שימו לב, איך הכל נעשה רפוי ושקט. רפוי ושקט. ועכשיו אנחנו נתחיל להוציא אוויר בקצב, כמו קפלבאטי ביוגה, כדי לשחרר מתוך הגוף
בעומק את העצב שלנו, את הכאב ואת הפחד. בשלב הראשון אנחנו מתבוננים פנימה עמוק עמוק בתוכנו. ואם יש שם פחד, אולי כבר אין. אם יש שם כאב, אולי כבר אין. אם יש שם כעס, אולי כבר אין. אבל אם הם נמצאים שם עדיין, אנחנו פשוט נותנים להם לבוא ולעלות למעלה. מתבוננים בהם רגע. לא מפחדים מהפחד. ברגע שהם עולים, אנחנו נעשה את התרגיל הבא כדי לשחרר אותם מתוך הגוף. אנחנו שואפים על הבטן, ועושים קפלבטי כמו ביוגה, אבל עם קול. 108 פעמים. בואו נקשיב, ננפח את הבטן ונעשה. אה, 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 ניקח אוויר, ניתן לאוויר להיכנס מתוך האדמה אל הגוף שלנו. נשאף, נמלא את הריאות אוויר ואת הבטן אוויר. נחזיק אותו קצת, ועם קול בבת אחת. נשחרר. נעשה את זה שוב. נשחרר. נעשה את זה שוב. ונשחרר. ועכשיו זה הרגע שבו נרשה לעצמנו להיות בגן העדן שלנו, משוחררות ומשוחררים, שקטים ושלווים. שנדע להגיד תודה לעצמנו על הרגע הזה, שבו אנחנו יודעים שהשקט נמצא בתוכנו, וכל הסערה נשארת בחוץ. נתבונן שם פנימה, ונהיה רגע עם השקט הזה, מוחלט ומושלם. לאט לאט נרגיש שהגוף שלנו נעשה רגוע רגוע, שקט שקט. נרגיש שאנחנו יכולים לקחת איתנו את התחושה הזאת, גם כשעוד מעט נפקח את העיניים. נרגיש את השקט הזה שהכל בסדר. ונגיד תודה לעצמנו ותודה ליקום על זה שכרגע אנחנו בשקט, בשלווה, בביטחון. על זה שהכל בסדר כרגע. על זה שאפשר להביא שלווה לעולם ולעצמנו. ואני אגיד לכם תודה שאתם איתי. לאט לאט ניתן לראש ליפול קדימה. נביט אל האדמה בעיניים עצומות.
לאט לאט נפקח את העיניים ונתבונן באדמה, וכשנהיה בשלים לכך, ניתן לעיניים להיפתח ולהתרומם לגובה המסך. נגיד תודה על היותנו ברגע הזה. נגיד תודה על החיים שלנו ברגע הזה. ונדע שהכל בסדר. ברוכים הבאים, ברוכות הבאות למדיטציה הזו. בואו ניקח אותה איתנו ונעשה אותה בכל פעם שאנחנו נמצאים במקלט או בבית. בבית אפשר להשמיע גם את הקולות. תודה רבה לכם. ברוכים וברוכות הבאות. היה לי כיף להירגע איתכם ביחד. נתראה בשיעור.